הכותב, הימלט נפשו, מסביר על זה, מה שהסברתי, רבי אברהם בא להימלט נפשו, הוא כותב בסימן כ"א, בסוף הסימן, בסעיף י"ב, הוא כותב שם שמי שיגיד את השאורים, מי שככה, זה מנהג המונקאץ', מי שיודע, מנחת אלעזר, הוא היה נוהג להגיד פועל גבורות, עושה חדשות, בעל מלחמות, זורע צדקות, מצמיח ישועות, הוא היה אומר שזה מסוגל לפעול כל השנה, כל הניסים. אבל הכפילות לשון של פועל גבורות, זה עולה כחטא פעמים, כביכול כשמונה, כנגד ההדלקה, ולכן בפרט בחנוכה זה טוב להתפלל בשחרית בכוונה ולכוון, אבל כמובן שלכל השנה זה עולה. וכל השנה שמכוונים פועל גבורות, עושה חדשות, בעל מלחמות, מצמיח רזוי צדקות וכו', ורפואות, אפשר להשפיע כל ההשפעות וכל הרפואות, והכל נשפע מזה, נפרט לכל השנה, שזה טוב לכוון. אז מסביר על זה, הימלט נפשו, הוא כותב שם, שמי שיהיה זהיר בדקדוק התיבות שאומרים בסוף הקריאת שמע, ומכוונים אומרים, אדוני אלוהיכם אמת ויציב ונכון וקיים, אז הוא אומר, זה מובטח לו שהוא לא ימות במיטה פתאום, חס ושלום. זה יכול להציל את האדם שלא יהיה לו הסתלקות, ויהיה לו אריכות ימים ושנים, רק אם הוא ידקדק בתיבות שהוא יגיד, ויציב ונכון וקיים וישר ונאמן ואהוב, וידקדק בבבים האלו, ויגיד את זה בפרד ובכוונה, ואם הוא יכול בניגון, אז זה דבר שהוא יכול להיות לתועלת לאין שיעור, שיהיה לו אריכות ימים ושנים. כמובן שזה דבר שיש בו מעלה גדולה, ועוד הוא הרחיב בזה, שנהגו לעשות את זה בימי החנוכה. לכן כתב גם בסימן A, הוא כתב שם על המעלה שאומרים את המזמור הזה, את המזמור, שכך כתב גם רבי גאון בשימוש תהילים על מזמור צדיק א', שאומרים בעברתו יסך לך ותרת כנפיו תחסה, כי אתה השם מחסי, שצריך לכוון את האותיות של אדם ואת השם שלו, שיהיה להשפע לאדם, בעברתו יסך לך ותרת כנפיו. אז המדרש שוחר אותו בסימן צדיק א', הוא כותב על המזמור הזה, שלמעשה, שעד שלא הוקם המשכן, היו למעשה בריות ניזוקים, כל פעם היו מזיקים, שהיו מזיקים אותם. היה כל מה שיש בעולם, כל מיני מזיקים ושדין וכל מה שנעשה בעולם. ובשעה זה שנברא המשכן, למעשה כבר היה הפסק שכבר לא יהיו ניזוקים. כי עד שלמעשה לא הוקם המשכן, היה הזק. ומיד שהוקם המשכן, אז זה נגע לא יקרב באוהליך. שלמעשה הוקם האוהל, אז למעשה לא יקרב נגע. לכן המעלה הזאת של המשכן, שעושים ניצוץ והדלקה, כי כל דבר שמזכיר להשם ברוך הוא, את דוגמת המקדש, כל דבר שמזכיר להשם, הוא מציל את כל העולם ואת כל עם ישראל מכל מיני פורענויות. ועל זה ממשיך המדרש, זה אומר רבי חנינא ורבי אבאו בשם רבי יוחנן, שאומר על שחל ופתן תדרוך, זה נאמר על נוח. שנוח היה בתיבה, אז הוא היה דורך על נחשים והקרבים, ולא היו מזיקים אותו. על שחל ופתן תדרוך, תרמוס כפיר ותנין. כבי חשק בפלטהו, הסגבהו, זה כותב, הסודר הזה היה על זה, שהוא כותב את כל הסודות של שם עין בית, שעין שמות של מלאך מתת, שכל מי שידע אותם, קרוב לשם ברוך הוא יותר.